מה שקרה לאיזה רגע, אפשר להמשיך לתמיד. ועוד יותר, זאת אומרת, לא להישאר, אבל לעשות מקרה לקביעות. ומעל הקביעות שוב לבנות כאלו עליות. וכל פעם רק קשר, מתוך הקשר תפילה, השתדלות לראות מצב החדש, וכשבונים קשר בינינו, להשתדל לראות בו כל מיני אופנים שונים, כי זה בעצם אותה צורה שתתגלה פעם כתמונת הבורא, כצורת העולם הרוחני. הקשר בינינו הוא יבנה את החוש הזה הכללי, שבו אנחנו נראה את המציאות העליונה. אז צריכים להשתדל גם עכשיו לראות כל מיני צורות היחסים, לא סתם חיבור, אלא איזה עוצמת החיבור, צורת החיבור, בכל מיני האופנים, בכל מיני השכבות, וכך אנחנו נתחיל לפתח חוש לגילוי הבורא. כי סוגי החיבור שלנו זה אופני הגילוי הבורא. מתחברים כך בינינו, כך מתגלה בורא, מתחברים אחרת הוא מתגלה. צורת החיבור בינינו זה צורת הגילוי הבורא לנו.